איך אני אתחיל את זה? אין לי מושג. כבר אין לי משפט פתיחה. אני תמיד אומרת, איוש חברים וחברות. איוש חברים וחברות, מה נשמע? אז איתי כאן אור טלוש, הנסיכה, שלמי שלא יודע, גם לה יש ערוץ ביוטיוב. אם אתם אוהבים איפור וולוגים ודברים מצחיקים ומה לא, מערכונים, הכל, הכל מהכל. כל דבר שיש, אז יש אצלה גם. תכלס, אנחנו מעלות את אותו תוכן. נראה לי. כן. כאילו, זה פרי סטייל כזה. הורתה לו שאני אישית מכורה לוולוגים שלה. חשבנו, בגלל שאנחנו גם חברות, וגם במקרה שתינו יוטיובריות, אז חשבנו למה לא שנעשה איזשהו כזה גלו-אפ, או איך נגיד את זה? מייקו. מייק-אובר, מהפך כזה. אורטל מאפרת מקצועי בטירוף. תקשיבו, איך אני אגדיר? זה איפור אפקטים אני מתעסקת בו. בדיוק. היא פשוט הולכת להפוך למלכת הפרפרים היום. בדיוק. זה הולך להתאים לציפורניים שלי, דרך אגב. או, דאם, באמם. או, זה באמת, יש לה... נכון. יורי, יש לה פרפרים. אוקיי, האיפור מוכן, כל זה של אורטל, ממש מקצועית. אז יאללה, אנחנו מתחילות. אני מתרגשת. עוד שנייה אני אהפוך לפרפר. לא יודעת אם בכלל סיפרתי לי, כאילו, לצופים, איך אנחנו הכרנו. כמה זמן אנחנו מכירות? יש סיכוי שכמעט שנה אולי? אפשר לומר. בעצם הזמינו אותי ועוד כמה יוצרות תוכן לאיזשהו אירוע השקה. סתם כזה הגענו ולא הכרנו אף אחד, ואנחנו כזה, אימא להם, מה אנחנו עושות כאן? ואז פתאום אורטל הגיעה, עכשיו אורטל סופר גבוהה, ואני כאילו... נכון. מסתכלת לשמיים, ואני רואה בחורה סופר יפה, אני אומרת, אוקיי, היא דוגמנית כנראה. פחות היום. כן, אבל היית... הייתי בסוכנות, אבל זה סיפור אורך. כן. ואני זוכרת שאת ניגשת אלינו והיית סופר חמודה. את זוכרת מה את אמרת לנו? נראה לי שזה היה משהו כמו בסגנון של כזה, אני לא מכירה פה אף אחד, איך קוראים לכן? כי גם אותן כזה לא הכרתי. נכון. אולי כאילו רק ברה הייתה שם, אז הכרתי כזה רק אותם מהטיקטוק, אבל נגיד אותך לא הכרתי בכלל, והייתה שם גם את נועה שלא הכרתי אותה בכלל, כאילו לא הכרתי אף אחד. כן. וממש אהבתי שהיא פשוט הייתה סופר כנה. אני ממש אהבתי את זה שאת היית פתוחה, ואת לא כאילו אמרת, היי, מה קורה? אני נה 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 נה. זה כזה היה, כן, אני מרגישה בודדה, ואני אשמח לחברה, וזה פשוט גרם לי להתאהב בך, כאילו, מהמשפט הזה. האמת שכאילו, לא רק אליכם באתי עם המשפט הזה, באתי להמון אנשים עם המשפט הזה, כאילו, לא הכרתי שם אף אחד, תחשבי, זה אירוע שנועד כאילו לחבר בין יוצרי תוכן, ואני כזה לא מכירה אף אחד. באתי למלא אנשים ואמרתי להם את אותו דבר, כאילו, היי, איך קוראים לכם, החלפנו אינסטגרמים, לא דיברתי איתם מאז לך אגב. מהמם, אגב, זה כאילו, זה הדרך להכיר אנשים, א', עם כנות, וב', כאילו, סוג של ליצור שיחה כזאת. נכון. כי אני נגיד, גם קורה לי פעמים שאני באה בהשקות ואומרת לאנשים, וואי, אני לא מכירה כאן אף אחד, ואז איכשהו נוצרת שיחה. את הגעת לבד? הגעתי עם קורל, אחותי, ועם דימה. יש לה אחות תאומה, שזה גם עוד משהו שגרם לי להתחבר אליה, כי יש לי אחיות תאומות. אז זה כזה, היא מספרת לי על אחותה התאומה, ואני אומרת, וואי, זה כמו אחיות התאומות שלי. וואי, ממש. כן. קורל, אם את רואה את זה... תפסיקי לצרוח עליי בלי שום סיבה. קורל, תראה את זה לדעתך? לא. בגלל זה אפשר להגיד את מה שאמרתי. כן. ויש לנו כזה חבורת בנות של כמה יוצרות תוכן, שאנחנו כולנו נפגשות לפעמים בסופאשים. והאמת שהחיבור הזה באמת, מבחינתי, אני לא מחשיבה אתכן כחברות מהרשת, אני מחשיבה אתכן כחברות כזה מהחיים. זהו, גם אני כזה, אתן כזה החברות היחידות שלי כזה. כן, וגם מלא פעמים אמרתי לאורטל, נו, בואי נצלם כבר, בואי נעשה איזה שטאפ, כאילו. והיא אומרת, לא, כאילו, את רוצה להגיד למה לא? אני נורא רוצה כזה להצליח כזה בזכות עצמי, ויש דברים שמרגישים לי כזה לא נעים. אני נורא אוהבת אחרי זה שאני אדע להגיד כזה, הצלחתי בזכות עצמי, אף אחד לא האמין לי, והצלחתי בזכות עצמי. מהמם. ואני לא אוהבת כזה. נרקב על אחרים. כן, כן. זה לא אני. את לא מבינה איך אני אוהבת שאת אומרת את זה, כי א', אני גם כזאת, אני גם הצלחתי בזכות עצמי, לא עשיתי כאילו שטאפים עם אנשים שיותר גדולים ממני או משהו כזה, תמיד אמרתי, אם אני אצליח, זה לבד. ואגב, שתדעי לך שהרבה מהתעשייה, כאילו אפשר אפילו להגיד, הרוב, הם לא כאלה. הם כאילו להפך, הם רוצים לרכב על ההצלחה של אחרים, או שהם עושים שיתופי פעולה כדי להגיד, לא שזה... כאילו, זה לא תמיד רע לעשות שיתופי פעולה. בטח, ברור. פשוט, הרבה פעמים יש אנשים שבאים לנצל אותך,
וכבר קשה להבדיל מי באמת רוצה להיות חבר שלך, ומי רוצה רק לנצל אותך, וקרה לי מלא פעמים שנפגעתי, אנשים שחשבתי שהם חברים שלי, וגיליתי שהם סתם באים כאילו, את יודעת, לקחת ממני משהו, יש להם אינטרסים. גם לי עשו את זה, כאילו חברות עבר שלי, הם כל הזמן המצבים כאילו, שגם אפילו בלימודים עכשיו, כאילו, הגעתי למצב שכאילו כל הזמן מנצלים אותי בשביל עזרה או דברים כאלה, וכאילו אני כל פעם נופלת בזה מחדש. כן, וואי, גם אני. אני לא הפסיקה לפעול בזה. גם אני כל הזמן נופלת בזה, זה מחאופן. אני, באמת, אני מדברת על זה עם החברים הכי קרובים שלי, שאני לא לומדת. את יודעת כך... מאיפה זה נובע אבל? מאיפה? מהחינוך, כי כנראה המשפחה שייך לזה חינכו אותך תמיד לעזור, כי אני יודעת שזה חינכו גם אותי כל הזמן לעזור. כן, כן, לגמרי. וואי, תקשיבי שהוורוד, כאילו מצליח את העיניים ירוקות. כן? כן. את יודעת שיש לי עיניים חום ירוק כן, כזה. כן, זה כזה דבש כזה. נכון. אני יותר נראה לי כן, דבש. שלי. וואלה. קיצר חברים, אז הייתי צריכה סוג של להתחנן בפני אורטל לצלם איתי. חס וחלילה, לא להתחנן. סתם. אבל כן. זה גם כאילו חוויה בשבילי, כי אני בדרך כלל מאפרת רק את עצמי. ולאפר עוד אנשים זה ככה נתן לי עוד ניסיון, אז זה טוב גם בשבילי. כן, גם רצינו כזה שהיא תתאמן וזה, וגם כי בכללי ממש כישרונית ו... לא יודעת, כאילו אמרתי, יאללה, אנחנו חברות, מה זה משנה אם נעשה שטאפ? גם אם כאילו, אני יכולה גם לא להגיד שיש לך ערוץ, למרות שכן בא לי להגיד שיש לך. אז כאילו, כן. אני מבחינתי עכשיו לומדת כזה פרצופים. כן, כן. אנחנו לומדים פרצופים. את רוצה להיות מאפרת? לא כל כך, כי זה מרגיש לי נורא להיות בפינה. כי אני נורא רוצה להיות באיזשהו שלב בחיים שלי שאני סוף סוף באמצע, כי אני תמיד בפינה. בפרונט את רוצה להיות. כן, אני תמיד בפינה, תמיד תמיד תמיד. הבנתי. עוד משהו שחיבר בינינו זה זה שאת מאוד אוהבת משחק. נכון. וגם אני, ואורטל עכשיו לומדת, מוזמנת לספר. תיאטרון ותקשורת באוניברסיטת חיפה, וככה עושה תואר ראשון. וגם מיכל עמדה תקשורת. נכון, כן. נורא מצחיק כאילו שבחרנו שתינו את הבסטור. כן, היה לנו גם אצלי בתואר קורסים של משחק מול מצלמה. את עושה אודישנים? לא. אוקיי, אבל את רוצה לעשות. אני רוצה לעשות אודישנים, פשוט התואר נורא חונק אותי. וואי, אני מבינה אותך. כאילו, אנשים חושבים, תואר תקשורת ותיאטרון זה נורא נורא קל. וזה כזה, לא, כי יש להם המון המון דרישות. כאילו, המון המון סמינריונים, המון עבודות, המון מאמרים לקרוא, כאילו, אני לא מוצאת את עצמי רגל על רגל. אם באמת אני פה ועושה משהו עכשיו, זאת אומרת שבמיוחד פיניתי יום בשביל זה. תואר ראשון זה באמת כל כך קשה, ובמיוחד שזה כל כך שונה מהתיכון. אז פתאום אתה מגיע לתואר, ושנה ראשונה אני זוכרת שאני לא מצאתי את עצמי, ואני אמרתי, אומי גאד, איך אני הולכת לעשות את זה? אני לא יודעת. בסוף הצלחתי, אבל אלו היו השלוש שנים הכי מלחיצות ו... קשות, וגם כאילו לטובה, אבל מבינה. כן. כאילו, זה היה לי יותר קשה מבית ספר. מי שמכיר את ניקי טוטוריאלס, וואו. אז זה ממש פלטת צבעונית שיש בה את כל הצבעים, וזה ממש טוב לי פור אפקטים, כאילו אני ממש, תראו, אני חרשתי על הצבע האדום. כן, רואים. מה אתה עושה אחרי התואר הראשון? תכלס, אני יכולה ללכת לכיוון של פרסום, אבל אני מאוד מאוד רוצה ללכת לכיוון של משחק. כן. כאילו, לפעמים אני מקבלת למייל מהאוניברסיטה כל מיני הצעות. להשתתף בכל מיני הצגות וכל מיני דברים, ואם זה רלוונטי לי, אז אני הולכת. ואת מחכה לסיים את התואר? כן. חד משמעית. מהרגע שהכרתי את מיכל והחבורה, אני באמת מרגישה שאני נמצאת פעם ראשונה בחיים שלי, בחבורה שבאמת כאילו מקבלת אותי ולא לוקחת אותי כברירת מחדל. וואו, מדהים. זה הזוי, כי אני לא רגילה כאילו. כן, אני מבינה אותך. אני, כשעברתי לגור כאן בצפון, אז כל החברים שלי מהמרכז, והרגשתי ממש בודדה בשנה הראשונה כזה, ובשנה השנייה פתאום מצאתי מלא חברים מהצפון, ועכשיו אני באמת סוף סוף מרגישה כאילו שייכת, אני מרגישה שזה ממש כמו החברים מהמרכז, ואני ממש כאילו מודה שמצאתי אתכן. כאילו אותך, את בר, את רמי, כל מיני בנות שהיו בקליפ של... כן, בדיוק. הן גם הצטלמו בקליפ של יוני וראיה, יוני טובים. אני גם מרגישה שאנחנו חבורה כזאת בריאה. נכון. שכאילו, זה לא רעיל בקטע שכולנו טובות אחת לשנייה, כולנו אחת בשביל השנייה. אין שם שום דבר שכאילו אף אחת לא מנסה להפיל את השנייה או משהו כזה. אין קנאה, אין... זה כאילו פשוט... נכון, זה נורא נורא טוב. כן. באמת שלא הייתה לי חבורה כזאת. אנחנו בדרך כלל יוצאות שלושתנו,
אז זה כזה, זה עוד יותר עזוי לי, כי כאילו, אני נורא רגילה בדרך כלל שזה שלישיות, שתמיד כאילו אחת נשארת בצד, אבל זה ממש לא. כן, ממש ככה. בדרך כלל אומרים על חבורה של שלוש בנות, שזה לא טוב, כי תמיד יש אחת שהיא בצד, אז אצלנו זה לא ככה. אצלנו זה ממש כולן ביחד, והאמת שככה צריך בחברות. כאילו, חברות בריאה זה חברות שאף אחד לא מרגיש לבד, ואף אחד לא יורדים עליו או משהו כזה. וואי, אני מרגישה שכל הוולוג הזה מלא מסרים טובים. וואי, זה ממש טוב. עוד משהו משותף שיש לנו. את בת 27. אני לא בת 27, אני בת 24. שכחתי. אוקיי, לא משנה. אין לנו עוד משהו, סתם, יש לנו עוד משהו משותף. לחבר שלך קוראים דימה. נכון. והוא רוסי. נכון. וחבר שלי קוראים לי ניקיטה, קוראים לי. קוראים לו, והוא רוסי. זה כאילו, אני ומיכל היינו צריכות להיפגש בחיים האלה. ממש. זה ממש מצחיק, כאילו, יש לנו מלא במשותף. וואו, איזה עזר. וגם אנחנו לא יודעות רוסית, והם יודעים רוסית. ומדברים גם. נכון. ואימא לפיפי, כאילו, מה הסיכוי שמצאתי את התאומה שלי? לא, וזה שיש לך יוטיוב זה הכי פוקס של החיים. כן, הרי למה נכנסתי ליוטיוב? כי נורא הפריע לי שכאילו, אמרתי עצמי, אני כאילו רוצה להצליח וזה, וזה נורא נורא קשה. אם אף אחד לא ייקח אותי למכל מקום, אני אפתח ערוץ משלי, עם תוכן משלי, וככה אני אוכל לדבר וזה, וכאילו... את תגידי לעצמך את הכן. נכון. אני כל כך רגילה לקבל לא. בדיוק. אז אני אגיד לעצמי כן. זה בדיוק הסיבה שאני הגעתי. באמת, היה נמאס לי שאנשים לא מקשיבים לי, ותראית, כאילו אומרים לי כל הזמן לא באודישנים, ואמרתי, וואלה, אני אצור לעצמי את התכנים שאני רוצה. וזה לגמרי הדרך, הרשת זה מקום מדהים להגיד לעצמך את הכן. אוקיי, שאלת הוולוג. תגיבו לי בתגובות איזה אור פנים יש לכם, שומני, רגיל, יבש, מה עוד יש, מעורב. שלי סופר שומני, כמו שאתם רואים, כבר עכשיו אפשר לראות את השומן. שלך... שלי רגיל. רגיל? איזה כיף? כן. יו, אני מקנה. אבל האור שלך ממש טוב בשביל אור שומני. עכשיו הוא טוב. כי בדרך כלל אור שומני נותן לאקנה. לא, אחותי, היה לי אקנה מטורף. וואו. בכל הילדות שלי, גם כשהייתי חיילת, תקשיבי, כל כך הרבה פיצונים כאן, כאן, איפה שבא לך. האמת ש... תמיד שאומרים לי שומני, ואז אני כזה רואה שהאור פנים שלהם משלם, אני אומרת, בטח הם עברו המון. וואי, את לא מבינה כמה האור פנים שלי עבר. אז ביא זה שגם עברתי מלא, כאילו, אנשים ירדו עליי בבית ספר בגלל האור פנים שלי. היו קוראים לי עגבנייה פיצעונית, מחוצ'קנת, כאילו ממש היו מעליבים אותי בגלל זה. ואני באמת מבינה אנשים שעוברים את זה. האור פנים שלי היום בלי פיצונים, נכון. אבל כן יש לי תקופות שפתאום יש לי כזה התפרצויות. נגיד פיצונים כאן, או פתאום חצ'קון כאן, פצע כאן, את מבינה? גם חשוב לזכור שלאף אחד אין אור פנים מושלם. נכון. גם מי שנראה שיש לו את האור פנים הכי חלק ויפה בעולם, ממש לא, כאילו תתקרבו לאור פנים, תראו שזה אור. נכון. ולאור תמיד יהיה טקסטורה, אנשים לא מבינים כן. את זה. כן. תמיד תהיה לו טקסטורה, תמיד יראו את זה, לא משנה באיזה פריימר תשתמשו, שדרך אגב שמתי לה פריימר עכשיו. אבל זה לא משנה, עדיין תהיה טקסטורה כי זה אור. ומייקאפ זה לא משהו שהוא, איפור זה לא משהו שהוא טבעי, הוא משהו שמונח על האור. נכון. אז תמיד יראו את זה. מה המסר? לא לרדת על אף אחד, גם אם יש לו פיצונים. אני אגיד לך מה, לא היה לי פיצונים, נגיד בתקופה של ההתבגרות, לא היה לי בכלל. באמת? בכלל. וואו. כן. אבל עדיין היו יורדים עליי בגלל דברים אחרים, כי פשוט ילדים מחפשים לרדת ולהעליב. נכון, נכון. אז היו יורדים על זה, על זה שהייתי רזה. הייתי תת משקל. והיו יורדים עליי, והיו קוראים לי אנורקסית, והיו צוחקים עליי, והיו מפיצים עליי שמועות, והכל בגלל שכאילו הייתי ילדה הזאת, הרזה הזאת, כאילו, ואנשים פשוט היו מחפשים איפה לצחוק. ואנשים לא טוב להם אף פעם כלום. אז לא משנה כאילו איך נראה האור שלך, כמה את שוקלת, לא יודעת מה. כאילו... הם תמיד ירדו לך על המשקל, לא משנה. מה, הגובה שלך? כן. בדיוק, כן. תמיד. לא משנה כאילו איך את נראית, עם רזה, שמנה, גבוהה, נמוכה. נכון. אנה ערף, תמיד ירדו עלייך. נכון. ובאמת אני לא מבינה את אותם ילדים שעושים את זה. אני מעולם, וגם את כאילו דיברנו על זה כן. כבר, מעולם לא היינו כאלה, אז למה כאילו אנשים צריכים להיות כאלה רעים? כאילו, אני לא כמו שאני היום שורטה, אני הייתי ילדה נורא נורא בישנית. ואני זוכרת שהייתי יושבת פשוט לבד. כן, אבל זה היה רק בתקופת החטיבה. כאילו... באמת אני מאוד, כאילו, אני ממש מזדהה איתך. אני גם בחטיבה הייתי מאוד כזה מתבודדת, כי באמת לא מצאתי חברים כאלה טובים. וגם הייתי בישנית, אבל כאילו, היה לי ביטחון רק בקטע שידעתי מה אני רוצה לעשות בחיים, ותמיד אנשים היו צוחקים עליי, בקטע של
איזה חיה בסרט, למה נראה לך שאי פעם כאילו תהיי שחקנית ושיהיה אנשים שיואהבו אותך וכאילו ההורים שלי הם תומכים בי, אבל הם בסך הכל הם רוצים לטובתי. נכון. אז לפעמים הם, יודעת, מפחדים ואומרים לי, אולי תעשי עוד תואר, אולי תנסי ללמוד עוד משהו, כי הם מפחדים שפתאום הדרך שאני עכשיו נמצאת בה, העבודה, פתאום את יודעת, זה יקרוס, וזה באמת יקרוס יום אחד, אני מודעת לזה, שיום אחד היוטיוב, זהו, אף אחד לא יצפה בי, אני, כאילו, זה לגיטימי, אני מחכה, לא מחכה ליום הזה, אבל אני יודעת שהיום הזה יקרה, מבינה? אני לגמרי מבינה מה את אומרת, אבל תחשבי שתמיד יש לוחות של הדברים האלה. זאת אומרת, לצורך ההשוואה יש אפליקציות אחרות, ולצורך ההשוואה יש, נגיד, תחום פרסום, שאולי את יכולה להיכנס אליו. כן. מדיה, את מבינה? אז אני אומרת שכאילו, מי שתותח יצליח גם אם חס וחלילה יוטיוב עכשיו. נכון. כאילו. אני לגמרי מאמינה. מי ששפטן ולא מבטא. בדיוק. ואת אם... בדיוק הבן אדם הזה. ששאפתן ולא מבטן. אם סוגרים לי את היוטיוב ואת הטיק טוק ואת האינסטגרם, וואלה, אני הולכת לעבוד, את יודעת, לא יודעת, אולי ב... להיות במאית בטלוויזיה, או צלמת, או עורכת, או מה שלמדתי באוניברסיטה, כאילו, בא לי כזה, אולי ללכת ל... לעולם הפרסום והיחסי ציבור, ולנהל למישהו את הקריירה שלו, או כאילו להיות סוכנת, או להיות מלהקת, בא לי כאילו כל, מלא וואי, דברים. וואי, זה נשמע ממש, כאילו, כן, מתאים לך גם. לגמרי. בא לי ממש לנהל מישהו ולעזור לו, תיאת, להגשים את החלומות שלו, ואני מאמינה שאני אעשה את זה בגיל יותר מבוגר. עכשיו כאילו אני נהנית כן. במה שאני עושה. אבל ביום שזה כזה כבר לא יהיה לי כיף, אז אני פשוט אלך לדברים אחרים. אני מקווה שזה ימשיך להיות לך כיף, כי... כן. זה כיף. כן. זה המון שעות של עריכה, זה המון זמן, זה המון התמדה, וזה כיף. כן, יש בזה סיפוק מאוד גדול שאנשים שלא עושים את זה לפעמים שואלים אותי מה מספק אותך בזה. וכאילו עד שלא עושים את זה לא באמת מבינים, את מבינה? את יכולה לשאול אותו מה מספק בקניות בסופר. תראו את המרץ שלה, יש פה כלב חמוד, וזה כבר סיבה לקנות. איזה בני. כאילו אתם אוהבים כלבים? אתם אוהבים לחייך, סתם. אל תשכחו לחייך, קישור למרץ שלי בתיבת מדע למטה. לא ראיתי את הפרפרים, אני עכשיו הולכת לראות. וואו! אני בהלם! לא! איך עשית את זה? לקח שנתיים. האמת שכן, זה לקח איזה כמה שעות טובות. כאילו, אנחנו חשבנו שיקח לנו שעתיים וחצי מפה לשם. כמה זמן אנחנו ככה? את לא רוצה לדעת. תכלס, אני רוצה להנביק לך אבנים. כן, בוא נראה להם את האבנים. יש אבנים כאלה, ותכלס את אלו נשים, שיהיה עוד יותר גלם. וכאלה יש יותר מדי. אורטל הוסיפה לי כל מיני אבנים. אנחנו הולכות עכשיו לשים את הפאה הזאת. אוללה. אני כאילו עדיין באלם שהצלחת לעשות את זה, את הפרפרים האלו. זה כזה מדויק. אז אני הולכת לשים את הדבר הזה על כל הראש שלי. ככה. מוש. ככה הכי יפה לי. זה המראה הסופי, חברים. סתם. עוד עשנו את העולם. נכון, עודם. שיהיה לי שפתיים. וואי, זה קשה זה. אולי כי הראש שלי גדול. לא. מוכנים לתוצאה הסופית? יאללה. טה-לה-לה. אומייגאד. I give you a princess. תקשיבו, אני לא מזהה את עצמי. אני... וואי! מה אני נראה לי שאני מזכירה? נו. דמות של קוספליי. בדוק יש דמות כזה עם, לא יודעת, שיער ורוד ארוך וכזה פרפרים. יש סיכוי. תראו איזה יפה זה! כמו שאתם רואים, הלוק סופר יפה, הקרוק סופר לא קשור. זה כזה, אומייגאד, הכל גלם, יפה, מהמם, קרוקס. תקשיבי, זה מרגיש כמו שיער אמיתי? אני מרגישה כאילו זה השיער שלי. אומייגאד. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים שמיכל תצבע לוורוד. ממש, בחיים לא. זה נראה לי המהפך הכי מטורף שעשיתי. כן. כי זה ממש
לגמרי. ותרשמו לה בתגובות שמה זה מתאים לוורוד. עדיין, תמשיכי. אני חושבת שלא, אבל... האמת, ממש כן. בכל מקרה, מה אתם חושבים על הלוק? אהבתם? לא אהבתם? לדעתכם זה מתאים לי? לא מתאים לי? לדעתכם אני צריכה ללכת ככה כל יום ברחוב? אני חושבת שכן. כן? זהו, צבעתי. סתם לא. זהו, אנחנו רעבות, בוא נאכל. ולהוריד את הפאה כי היא לוחצת לי, היא עושה לי כאב ראש. וואו. אני רוצה לפתוח את זה מאחורה. איזה שחרור, תקשיבי. אוי. יו, איזה כיף. אנחנו עכשיו הולכות לצלם סרטון לערוץ של אורטל, כי כמו שאמרנו גם לאורטל יש ערוץ. אני אשים לכם קישור לסרטון שאנחנו מצלמות אליה. זאת המצלמה שלה שהיא די דומה לשלי. לכו להגיב בסרטון שלה שהגעתם ממיכל, ועל הדרך תפרגנו לה באיזה רשום, חברים. טוב, יאללה, בוא נתחיל. יאללה. זה יהיה כיף. זה סוג של אתגר כזה. טוב, די, אני לא מגלה. השעה כבר 9:30, והאמת שאורטל כבר הלכה. זה הזמן להסיר את האיפור. בוא נתחיל עם החלק המספק ביותר. זה לא הריסים שלי. אימא, שמאלה. אם נהניתם מהוולוג, אתם מוזמנים כמו תמיד להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ואם אתם חושבים שחברים שלכם גם ייהנו, אז וואלה, תשתפו להם, מה אכפת לכם? זה בחינם, גם לעשות לייק, לפרגן, זה גם בחינם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו פרפרים. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי.